מה פה? ברכב. אין לך דברים לזרוק, אופי. לא. מה שנים? מה פה, לקחת את הרכב שלנו ולנסוע? שלהם, שלהם, יש פה רכב. אז תיסע, אתה רוצה לנסוע? פה, כן. Unless you want to stay here. שמחכים לו. זה אחד אתה חושב? ראיתי אותו בסמק. איפה הוא? מקומה השנייה. אין לי יותר רימונים. אה, ראיתי אותו. ירד. טוב. אבל לא, לא בטוח שזה הוא, לא, הוא רק נפל. בוא נעוף אז, פאקם. תכנס לעיגול. פיז. אוו, סינג'יי. תעופו. שתי שניות לפייס 6, תעופו. יאללה.